כניסה לעיר העתיקה של דבור, אחד משבע שערים. עכשיו רואים את זה כרגע, אבל הסמל של החומות של הפרות, נראה למחר בבוקר. ועיר בתחנה לפי עקרונות של חומות אינדיות קשות. והחומות שלנו מאוד רחבים, והיא מאוד מודרנית פה מיחסית. נמצא באמצע המאה ה-18. זה ג'איפור, שם הקיסר ג'אי סינג השני. בתוך חומות העיר העתיקה, הרחוב הראשון אחרי החומה, מלא אורות, מלא אנשים, מלא רכב. אנחנו ניכנס פנימה לעשות שיווק, אבל ליתר ביטחון נשמור על המצלמה בפנים. זו החומה מבפנים, נראית קצת ורודה, חבל שלא מאירים אותה בלילה. מאוד יפה, לא עוזר צילום לילה. אחד הבתים היפים פה בשדרה המרכזית, אפשר הכניסה, הרחוב די מואר. לפעמים יש אזורים שמוארים יותר, אזורים שמוארים פחות. אנחנו באנו לארוחת בוקר במסעדה של המלון אברגרין בג'איפור. כאן זה המסעדה בחצר, ויש גם בתוך האולם אילה ולוי מחכים להזמנה. פה מכינים גם אוכל ישראלי, כמו מנגל ודברים כאלה, מאוד יפה, צינטרופים בגן. אווירה מאוד נחמדה, מאוד סביבים. זה פעם ראשונה שאנחנו פוגשים בהודו מטבח מודרני.